חנוכת הפרגולה, איגלב, ראש המועצה, בעבר, בהווה ובעתיד, בעזרת השם, מושקע פה בכל מאודו, אין מילים לכמת את זה, ביחד עם מיכל, שאני מניח שתתרגש, נתחיל ומיד אחרי זה הרי ייתן לנו סקירה ונתפצל לקבוצות, בכבוד. אוקיי, חסר איתנו אבנר דר, שהוא יגיע בחמש, אנחנו נתחיל, אבנר אילמן, סליחה. הוא בחמש רק יצא? הוא יגיע בחמש, והוא בעצם בנה לנו פה את הפרגולה. מצבת כמה. אז אני אשתו של הרב הדוקטור רונן סלע, אמא של צור סלע, זכרונו לברכה. אנחנו יחד עם יגאל עודדנו לחפור פה את המקום ושהפעילות פה תהיה לזכרו של צור. בחסדי שמיים כבר שנה שנייה שהמקום פה נחפר. אתם נמצאים ארכיאולוגים, יש פה חכמים ממני שעוד מעט ידריכו. אני רק רוצה להודות לכולם, לכולכם שהגעתם, לכבד את המקום, לכבד אותנו, כמובן לכבד את צור, ואני מזמינה את יגאל, ובאמת, תודות גדולות ליגאל, כאילו שיגענו אותו, והוא השתגע איתנו, ואנחנו קוצרים ביחד את הפירות. נתתם כבר סקירה בהתחלה, איפה אומר? עוד מעט, דוקטור אריה קורנשטיין, ניתן ככה סקירה בליגה לאומית. אז אני אתן את הקווים מבחינת הראייה שלנו. אנחנו התעוררנו יום אחד עם איזושהי אפליקציה שיש לנו לזיהוי תלת ממד מהאוויר, וגילינו שיש לנו פה כל מיני קירות ישרת. עכשיו ידענו, יש פה עתיקות, אבל אף אחד באמת לא האמין במה שיש פה, או לא הבין. והבינו לכאן יום אחד את החבר'ה של קמ"ט ארכיאולוגיה שחסרים לי, והם אמרו שבאים לשבוע ונשארו פה כמעט חודש וחצי. כשאני אומר חודש וחצי זה כמעט חצי מיליון שקל השקעה, כי זה צוות של 30-50 אנשים, והממצאים פה פשוט מטורפים. זאת אומרת, מי שמכיר את שילה הקדומה, שילה הקדומה יש מבנה אחד של ארבעת המרחבים, שזו אותה אדריכלות עברית שבטח פה המרצה יהיה יותר טוב ממני. מצאנו נדמה לי פה 15 מבנים כדי להבין על מה אנחנו מדברים. כמובן מאוד רציתי שיהיה תקופת יהושע בן נון, כי אמרנו בוא נקרא לזה הכפר של יהושע, אבל יהושע מתברר היה 100 שנים קודם. אבל הדבר מאוד מעניין הוא שמי שגר פה ראה כנראה את בית ראשון, וזה הדבר המיוחד, כי אנחנו חוגגים בסוכות הנוכחי 46 שנה לקרני שומרון, נכון מר אלי קצב? אבל מתברר שאנחנו פיפס כזה על הציר של הזמן, כי חיו פה אנשים קודם. המבנה שאתם יושבים, לא הבנו מהו, כי זה לא מבנה ארבעת המרחבים הטיפוסי, בתי כנסת לא היו אז, אז אמרתי זה כנראה היה המתנה שלהם, כי אתם יושבים על ספסלי אבן, ואלי קצב היה פעם מתנס, אז הוא יכול להסביר. ליד הקניון. היה, נכון, הקניון הוא פה למעלה, והרעיון היה שכבר אז חשבו קהילתיות, ידעו איך להתכנס ואיפה לדבר. תזכרו שיש לו כניסה אחת, יציאה אחת, ואין חלוקה לחדרים, וגם כמו שתראו במקומות אחרים, גם אין אביזרים ליצירת אוכל או דברים כאלה, נטו היה פה, לא היו טלוויזיות ולא היה פאב, אבל זה המקום שלהם של ההתכנסות. היופי של המקום, ככל שעלו למעלה התחילו להבין את גודל ההפתעה, וכמובן ההפתעה הגדולה ביותר, עונן יש את המפתח, זה למצוא פה את היקב העתיק ביותר במדינת ישראל. מי שכבר הספיק לרדת אז מבין את הוואו שהוא נותן, 35 אלף ליטר של תירוש, נדמה לי אחד היקבים היחידים שעוד יש על הבטיח. ואז התחלנו להבין שיש לנו באמת אוצר. שנה שנייה כמובן כבר יש תחרות בין הרשות לארכיאולוגיה לקמת ארכיאולוגיה, וקמת ארכיאולוגיה מכיוון שאנחנו ביוש אז הוא מנצח, והשקענו פה עוד סכום, וזה היה הבונוס ככה האחרון שנתנו לנו לפני שהם עזבו את הקיץ האחרון. המשרד למורשת כן רוצה לבחור בנו כאיזשהו משהו שאפשר לבנות איתו את תחילת ההתיישבות בשומרון, כי תזכור אם אנחנו הולכים מזרחה אנחנו מגיעים עד קסר אליהו, שזה כאילו הכניסה של בני ישראל למדינה, לארץ ישראל, סיפור המרגלים שהוא כל כך קריטי בימי בחירות דרך אגב, כי אמרתי אם כל הפוליטיקאים היו בתקופת המרגלים כנראה לא היו נכנסים לארץ ישראל, כי היום הכל רע והכל גרוע ו... אז זה היה אז רק בקושי 90%, היום זה כבר קצת יותר.
אבל אנחנו צריכים כל הזמן להסתכל על הטוב. אנשים חיו פה לפני 2700 שנה, בנו פה יישוב לתפארת עם תעשייה מקומית ותעשייה אזורית, ואנחנו פיפס קטן בשרשרת של החיים הזאת. תזכרו שבספסלים שלכם ישבו לפני 2700 שנה, כנראה עם פחות חום, יותר חום, עם גלביות או מה שהם לבשו, אנשים. ובתוך הרחובות הקטנים שאתם תסתובבו, יסתובבו ילדים. ותזכרו, היו עברים. שבט מנשה פה, נכון? שבט אפרים מהצד השני של נחל קנה. זה יהיה הרצאה. אז זה הרצאה, אני לא אקח אותה. אבל לנו, אני אומר, אני מחויב, כי ברגע שאתה מתחיל להבין את העוצמות, אז אנחנו all in בפנים. אני יכול להגיד לכם שמבחינה תכנונית מתוכננים פה גשרי עץ בגובה של 6-7 מטר מעל הקרקע, שיאפשרו גם נגישות מאוד גבוהה עם כיסאות גלגלים. כמובן יהיה פה יקב אמיתי ומסעדה מסודרת ולובי כזה שגם יקבל את האנשים. החיבור עם המשפחה של סלע כמובן היא בילד אין, כי אני אומר אין מקריות בחיים, וקרה אסון אצלם ואמרנו בוא נעשה את זה דבר עם חיבור. גם רונן בא מתחום החקלאות, אמרנו גם נעשה שם חקלאות עתיקה, אתם תראו גם את הפס הזה. אז אנחנו שמחים לארח. זה הכנס הראשון שאנחנו עורכים. המטרה שלנו להפוך את הכפר הזה לאחד המקומות המתוירים ביותר שיש היום באזור. הוא יהיה השער לסבסטיה, הוא יהיה אותו מקום ראשון שאליו ייכנסו אנשים שבאים ממערב למזרח. אחר כך נמשוך אותם לחומוס אליהו ולסופר פאר, אבל קודם כל שיתחילו פה. וזהו, אז קודם כל תודה ענקית לשותפים שלנו שזה משפחת סלע. הארכיאולוגיה כשהם יבינו אז אנחנו גם נפרגן להם יותר, כי הם מחויבים בכל רמה חבריהם. גם בצד המנטלי הם מאוד מאוד מתחברים למקום, ומה שיפה ביניהם זה זה שאנשים באים, מטיילים, מבלים, רוצים לעבוד וליהנות מהמקום הזה. אז ברוכים הבאים ותיהנו מהיום עיון הזה על כל שלביו השונים. כמה שיותר בצל עדיף, אחרת יהיה לכם חג. אז יגאל, יאללה, מוריה בכורה שלנו. למה הוא נזור? כי אביר אז הנה אביר עשר שנזכה להרבות אור בעולם. אמן. נמשיך את האור של צור שאתם עוד תזכו לשמוע עליו. ברוך מציב, ברוך מציב גבול אלונה בארצנו. אמן. אמן. אפשר להיכנס, להיות בצל? כן. אני אציג אותך פה למעלה.